שלום לכולם, אני מאיה נורון ואני נציגה במועצת התלמידים והנוער הארצית. עכשיו אנחנו הולכים לדבר על טיפים, איך מתפעלים את הרשתות החברתיות נכון, וגם מה התמונות הכי חשובות שצריכות להיות לכם באינסטגרם, בפייסבוק ובסנאפצ'אט. אז דבר ראשון נדבר על התפעול של הרשתות החברתיות. אינסטגרם, אני מאוד מאוד ממליצה שהאינסטגרם שלכם יהיה חסום, ושרק החברים שאתם באמת רוצים שיראו את התמונות שלכם, יראו אותם. פייסבוק. בפייסבוק ההגדרות פרטיות מתחדשות כל שלושה חודשים. אז אני ממש חושבת שכדאי לכם ככה לבדוק כל שלושה חודשים את ההגדרות שלכם, לשנות למה שאתם הכי חושבים שהוא נכון בשבילכם, אם זה פרטי, אם זה חברים. סנאפצ'ט, אני מאוד ממליצה בסנאפצ'ט לא לאשר כל אחד. בסנאפצ'ט יש אפשרות את מי לאשר ואת מי לא. אז רק ככה אנשים שאתם מכירים, באמת תאשרו. עכשיו נעבור לכמה טיפים שחייבים להיות לכם ברשתות החברתיות. פייסבוק, אני ממש ממש ממליצה שטקסט שאתם מעלים תמיד יתלווה בתמונה. אם ככה אתם רוצים שכמה שיותר אנשים יראו את הפוסט, אז תמונה תמיד יותר מושכת את העין. אינסטגרם, דברים שממש חייבים להיות באינסטגרם זה כמה תמונות ממש מגניבות. נתחיל מאיזה סלפי קטן שחייב להיות לכל אחד באינסטגרם שלו. לטיפ הבא, אינסטגרם גם חייב להיות עם תמונה. ככה של הרגליים, שזה הכי מגניב, נגיד אתם, הולכו, אתם הולכים או הולכות לים עם חברים וחברות, אז ככה צלמו את הרגליים עם איזה תיק מגניב, או אפילו לבית ספר, אם יש לכם תיק מגניב, נעליים מגניבות, ג'ינס יפה, תצלמו ותעלו. אז תודה רבה לכם שהקשבתם, אני מקווה מאוד שלקחתם את הטיפים החשובים, ותהנו.